אני מאמין שאני אצביע לאלי הרוק, כי עכשיו לעת העניין, זה נראה לי הברירה הכי טובה שיכולים להציע לי. אלי הרוק. למה? למה? כי באיזשהו מקום האידיאולוגיה שלי דוגלת בדרך הזו. מהטמה גנדי אמר פעם שקודם מתעלמים מאיתנו, אחר כך לועגים לנו, אחר כך מענישים אותנו, ובסוף אתה מנצח. וזה הסאגה של מפלגת עלי הרוק. עלי הרוק לא בעד סמים ולא בעד שישתמשו בסמים. יש מצב נתון בכל חברה שיש חלק קטן באוכלוסייה שהוא צורך סמים. אנחנו לא רואים במרחואנה סם, אנחנו רואים בו צמח מרפא, כן? ואין שום סיבה שיענישו את האנשים שמשתמשים בצמח המרפא הזה, שהוא בשימוש של האנושות כבר בערך 5,000 שנה. זה מצב אבסורד. מריחואנה זה הצמח היחידי שאלוהים בכבודו בעצמו ברא, והאדם ברוב חוצפתו ויהירותו הולך להוציא אותו מחוץ לחוק. צמח שהוא פחות מסוכן מאלכוהול, פחות מזיק מטבק, ושבגלל איזושהי אי הבנה היסטורית שעדיין לא תוקנה ואנחנו מקווים לתקן, נחשב בטעות לאויב המדינה. אני מסתכל על המצב כמו שהוא נראה כרגע, ואני אומר, כאילו, המצב בקאנט, מה תעשה עם המצב הקיים? זה מעניין אותי לאללה. על הדרך שגם, can you legalize it? אנחנו מקבלים טלפונים, מאות טלפונים בשנה, של אנשים צעירים שגמרו שירות צבאי, והם עכשיו מנסים להתחיל להתקדם בחיים שניים, שמקבלים תיק פלילי, מקבלים כנסות, מקבלים מאסר בית של חצי שנה, או שנה, עבור שימוש במריחואנה, ומשפילים אותם, ודורשים מהם בדיקות שתן, עבור מה? עבור שימוש, אנשים האלה בוחרים להירגע בדרך הכי פחות מזיקה מבחינה בריאותית מאשר המדינה ממליצה. המדינה ממליצה להתמסטל עם אלכוהול. הרבה אנשים לא אוהבים אלכוהול, לא רוצים את האלכוהול. אלכוהול מוביל לאלימות, מוביל לפגיעה בכבד, מוביל לאלימות בתוך המשפחה ומחוץ לה. לגבי הנזק של הסמים, אני רוצה לצטט את פרופסור לסטר גרינספון מדיקל סקול, שחקר את המריחואנה, חוקר משנת 67 ועד היום. והוא אומר שאחרי כל שנות המחקר הוא יגיע למסקנה שהדבר הכי מסוכן באישון מריחואנה זה להתאפס על ידי המשטרה. אני לא מאשן, אבל אם הייתי נשאר בארץ עדיין הייתי מצביע לירוק, כי זה נחמד שיש מפלגה חברתית שמנסה לעשות יותר מאשר רק לדבר. הסיסמה שתלווה את הקמפיין הנוכחי של הלירוק עד הכנסת, יש לנו גם שאיפות אחרות, בדיוק כדי לענות לכל אותם אנשים שחושבים שאנחנו כאן רק בגלל שגרס יכול לפתור את כל הבעיות של המדינה. למשל, שאיפה של זכויות פרט, אז יהיה לנו תשדיר על חתונה של שתי לסביות. שאיפה של שוויון בין האזרחים, אז יהיה לנו תשדיר על שכר שווה בין גברים ונשים במקומות עבודה וכל מיני דברים כאלה. הגדרנו 10 שאיפות מרכזיות. אם באמת נמאס מהפוליטיקאים שדופקים אותו ככה במרץ כל 4 שנים, האם הוא באמת רוצה שינוי אמיתי ולא את הקיסר האוסטרו-הונגרי הזה שאני שמח שהולך הביתה, אז שלא יתעצלו. ביום הבחירות אל תסלחו על זה שאחרים יעשו את העבודה. לכו להצביע, לכו להצביע, לכו להצביע.